כמו תמיד אני שוב שמח להיות כאן, לפחות פעם בחודש שאנחנו מגיעים לאחרונה, והתבקשתי על ידי ראש הישיבה, מתחילים פרק השואל במסכת בבא מציע, והמשנה הראשונה בפרק הזה, הסוגיה הראשונה בפרק הזה עוסק באחד הסוגיות המעניינות שבדיני שומרים, שמירה בבעלים פטור. מי שלוקח מקבל חפץ של חברו לשמור עליו, מילא משוהם הכינו משוהם שכיר, שומע שכר, סוחר, שואל אם בעליו אימו לא ישלם. אז כהקדמה קצרה לשיעור היום, אני רגיל לומר לתלמידיי שבחלק אחד מארבעת חלקי השולחן ערוך אין הלכתה בלא טעמה, אין גזירת הכתוב. חלק חושב משפט מושתת על ההיגיון המשפטי. אולי ליתר דיוק נאמר כמעט ואין גזירת הכתוב. יש, אבל לא הרבה. שולחן ערוך יורדיה כל כולו גזירת הכתוב. אין סיבה הגיונית, אני לא נשאר פה עוד מחר, אין סיבה הגיונית מדוע מותר לאכול בשר שור ואסור לאכול בשר חמור, מדוע מותר ללבוש בגד סמל לחוד ובגד פשטן לחוד, אבל סמל ופשטן ביחד אסור. חז"ל כבר ביטאו את הרעיון הזה במדרש כאשר אמרו וכי מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא בין שוחט מן הצוואר לשוחט מן העורף, מה זה משנה מאיפה שוחטים, מהצוואר, מקדימה ומאחורה, לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם את הבריות. בגדולי הראשונים נחלקו לשתי מחנות. הרמב״ם עמד בראש מחנה אחד שדגלו בתמי המצוות, והרמב״ם כתב חלק שלם של מורה נבוכים, חלק ג' מוקדש כל כולו להסביר את תמי המצוות. ספר החינוך הולך בעקבות הרמב״ם, בספר החינוך בכל אחד מתרי"ג מצוות שבתורה הוא כותב שורשי המצווה כאשר מדובר בתמי המצוות. הרשב"א התנגד לכל העיסוק הזה, ובתשוב עשה רשב"א הוא כותב מה פתאום אנחנו דורשים תמי המצוות, גזירת הכתוב. רשב"א מצטט את דברי חז"ל שציטטתי לפני כמה שניות, מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא בין שוחט מן הצוואר לשוחט מן העורף, המצוות ניתנו לצרף את הברכות, עבדים אנחנו, ועבד ממלא פקודות, ועבד לא אמור לדרוש ולחקור למה ומדוע. כך סבור הרשב"א. בדברי רש"י על התוארי יותר מפעם אחת אנחנו מוצאים את ההבדל בין חוקים ומשפטים. משפטים הם מצוות שכליות, חוקים, חוקים חוקקתי, גזרות גזרתי ואין לך רשות להרהר אחריהם. משפטים הם מצוות שכליות. חושב משפט שייך לתחום המשפטים, ולכן בניגוד ליורדיה שהוא 90% גזירת הכתוב, מקווה מטהר, 40 סא מטהרים, 40 סא חסר קור טוב לא מטהרים. אז ביורדיה מהסימן הראשון עד סימן האחרון זה הכל גזירת הכתוב. אור החיים, מצוות שבשולחן ערוך אור החיים הגיוניות, משום שכל אחד מבין, באנו לעולם לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ורוב שולחן ערוך אור החיים זה עבודת השם, אבל גם באור החיים יש הרבה גזירת הכתוב. למד את מלאכות שבת, למד דווקא אלה ולא אחרים, זה גזירת הכתוב. גם באבן העזר יש הרבה גזירת הכתוב, אבל חושר המשפט, תורת המשפטים, אמור להיות דברים שקשורים להיגיון המשפטי, לצדק, למשפט.
אבל גם בחושן משפט פה ושם יש גזירת הכתוב. אז אנחנו היום עוסקים בסוגיה של שמירה בבעלים. האם יש היגיון לומר שהשומר שקיבל חפץ לשמירה, בין אם זה שומר חינם, שומר שכר או שואל, כל הנאה שלו, הם גם הבעלים נשאלו עם החפץ שלהם, אז השומר לא נושא באחריות, והוא פטור לשלם פיצוי אם הפיקדון הלך לאיבוד. סברה פשוטה אומרת שההיגיון הוא, אתה היית שם, היית ביחד איתי, למה לא שמרת? למה תסבית שאני אמור לשמור כאשר היית שם, כאשר הבעלים נמצאים ביחד עם החפץ שלהם, עם הפר שלהם, הבהמה שלהם או הכלי שלהם, אז מן הסתם הם ישמרו. אבל בדף צדק מבואר בפירוש, בעול אב אמו לא ישלם, לא תלוי אם הבעלים היו שם בשעת המלאכה או בשעת העבידה, הכל תלוי אם הבעלים היו כאשר השומר קיבל את החפץ לשמירה. אז שוב נשאלת השאלה, מה ההיגיון? הלוא אני לקחתי את החפץ לשמירה באופן בלעדי, הבעלים, בעל החפץ לא היה שם כאשר גנבים פרצו לבית שלי, הוא לא היה שם, לא היה בידו לשמור. אז מה ההיגיון אם הבעלים נשאלו לי ביחד עם החפץ שלהם, אז אני פטור מתשלומים? אילו היינו מפרשים כפשטי דקרו, כפשוטו של מקרא, היינו אומרים, אם הבעלים היו שם כאשר החפץ נשבר, נאבד, נגנב, זה פותר את השומר, היית שם, למה אתה לא שמרת? אבל לפי מסורת חז"ל, זה לא תלוי כלל בשעה שהחפץ הלך לאיבוד, זה תלוי רק בשעת קבלת השמירה. אז מה ההיגיון? שאלות ותשובות. חוות יאיר, חרש יור היה מגדולי אשכנז לפני 350 שנה. אני מעריץ גדול של החרש יור, כי הוא היה בקי מדהים בכל התורה כולה. השם של הספר מרתק. אני לא יודע אם אני אגיד לכם פעם שיעור על שמות של ספרים, כי זה לא ממש למדנות, אבל יש הרבה דברים מעניינים בשמות של ספרים. חב השיעור, השם שלו היה הרב יאיר בחרך. הוא היה יתום. מי שגידל אותו הייתה סבתא חווה, ולכן הוא קרא לספר חב השיעור, כי ביידיש יאיר של חווה זה חבס יואר, ולכן הוא קרא לשם שלו בהגייה אשכנזית חוות יאיר, כי הוא היה יאיר של חווה, של סבתא חווה, והיא גילה אותו, ולכן לכבודה הוא קרא לספר שלו חבס יואר, כי ביידיש זה יאיר של חווה, זה חבס יואר, זה השם של הספר שלו. סימן ריש חו גימל, הוא כותב שאני מצטער כל ימי חיי להבין את הדין, את ההיגיון של שמירה בבעלים. והוא כותב, זה כמעט נשמע כמי שברה תחת טובה. אני שאלתי חפץ מפלוני, בטוב ליבו הוא גם הכניס אותי לבית, כיבד אותי לאכול ולשתות, אז השמירה בבעלים. מכיוון שבשעה שקיבלתי על עצמי לשמור, גם הוא שירת אותי וגם הוא עזר לי, זה כבר שמירה בבעלים, וזה פותר אותי מכל אחריות, וכל אחריות רובצת עליו. וחב השיעור אומר, לא מבין את הדין הזה, אבל זה רק הכתוב. אף על פי שבחושן משפט בדיני שומרים אנחנו לא מצפים לפגוש הלכתה שאין בו טעם, אבל כך כותב חב השיעור. מי שהקדים את החב השיעור זה תוספות צדק וב עמוד א', כותבים את תוספות שהדין של שמירה בבעלים חידוש ואין לך בו אלא חידושו. ובכל זאת אנחנו משתדלים, מכיוון שמדובר בחושן משפט, למצוא איזשהו היגיון להבין את הדין של שמירה בבעלים שפותר את השומר מכל אחריות.
ואני חוזר ומדגיש, לפי פשוטו של מקרא, אם היינו מפרשים את הדין, אם בעולב אמו לא ישלם, שזה תלוי בשעת השבר, בשעת האבדון, בשעת הגניבה, היה בזה היגיון רב. השומר אומר לבעלים, היית שם. כמו שאני יכולתי לשמור, אתה יכולת לשמור ולא שמרת, אז למה אתה מצפה במני? אבל חז"ל מלמדים, וכך למדו מן הכתובים, שזה לא תלוי בכלל בשעת עבידת החפץ, אלא בשעת קבלת השמירה. אז מה ההיגיון? שלושה מרבותינו הראשונים בכל זאת חיפשו דרך להסביר את הדין הזה, ואני תמיד מקדים את דברי קודמיי, אבל אני חושב שלי הקטן יש רעיון שמתיישב יותר מאשר שלושת הדרכים שאנחנו מוצאים בדברי הראשונים. ספר החינוך, והקדמתי לומר שספר החינוך הוא מן הראשונים שדורשים תדיר טעמי המצוות. ספר החינוך מצווה סמך אומר, ההיגיון הבסיסי המקראי הוא הנכון, ועיקר ההיגיון של שמירה בבעלים, למה הבעלים לא שמרו. אבל כמו כל דיני תורה, גם כשיש להם היגיון, אבל באיזשהו רמה הם הופכים להיות שרירותיים. וגם הלכות הגיוניות בדיני תורה, בהלכה, האופי של הלכה, יש חוקים קבועים, ולא תמיד טעמי המצוות מכתיבים את פרטי הלכותיהם ודקדוקיהם. ספר החינוך אומר, אנחנו מניחים שאם הבעלים עבדו בשביל השומר בתחילת השמירה, מן הסתם יהיה לזה המשך. אז ההיגיון הבסיסי הוא, הבעלים אמורים לשמור על שלהם, אבל מבחינה הלכתית, מבחינה פרקטית, זה תלוי בקבלת השמירה. בהנחה שאם הבעלים השאילו את עצמם ביחד עם החפץ שלהם, אדם השאיל פרה לחברו והוא השאיל את עצמו, הוא אמור לעבוד עם הפרה או עם החמור לטובת חברו, וזה הסיבה שהשומר פטור, אף על פי שמבחינה טכנית זה תלוי רק בשעת קבלת השמירה, ולא איפה הבעלים היו כאשר החמור מת או נהרג או קש על ידי נחש או נגנב, לא חשוב מה קרה בהמשך. ההיגיון הבסיסי הוא, הבעלים אמורים לשמור את שלהם, אף על פי שגם השומר קיבל על עצמו אחריות. טכנית זה תלוי בשעת קבלת השמירה. הספר החינוך רוצה לשמר את ההיגיון הבסיסי של הדין הזה, אף על פי שזה לא תואם את ההלכות למעשה, כי מבחינה הלכתית זה תלוי אך ורק בשעת קבלת השמירה ולא בשעה שהחפץ או בעל החיים מת. זה הגישה של ספר החינוך. הקושי בגישה הוא הפער העצום בין ההיגיון הבסיסי ובין פרטי הדין, כי בפרטי הדין זה תלוי אך ורק בשעת קבלת השמירה. הקושי השני במהלך הזה, שואל חייב גם באונסים, וכאשר מדובר באונסים זה לא תלוי אתה שומר או אני שומר, אף אחד לא יכול לשמור. שואל חייב משום שכל הנאה שלו, אפילו כאשר הבהמה מתה ואף אחד לא אשם, היא מתה מעצמה ואף על פי כן הוא חייב, ולכן כל ההיגיון הבסיסי נשמט לגבי שואל שחייב באונסים. אז זה לא למה אתה לא שמרת, מאמה, אני לא שמרתי, שואל חייב אפילו באונסים, ואף אחד לא היה יכול לשמור. אז מה ההיגיון שם בשמירה בבעלים? הספרנו בפרשת משפטים. אין לנו ספרי הלכה של הספרנו, לא על השס ולא שאלות ותשובות, אבל בכל זאת היה מחשובי הפרשנים על המקרא. ספרנו בפרשת משפטים אומר, כאשר אנחנו רואים שיש קירוב הדעת וידידות בין המשאיל והשואל,
אנחנו מניחים שהמשיל מתכוון להיטיב עם השואל, ולכן אנחנו מפרשים כאילו יש התניה מפורשת שאני מוכה לך עם מסיבה כלשהי, החפץ ילך לאיבוד. אני רק מבקש תשמור כמיטב יכולתך, תחזיר את החפץ כאשר תקופת השמירה תאמה, אבל מכל סיבה שהיא לא תוכל להחזיר את החפץ, זה כאילו מתנה על מנת להחזיר, אבל לא כמו מתון המנס להחזיר הקלאסי, אלא מתנה על מנת להחזיר אם תוכל להחזיר. הפירוש הזה רחוק משום שלומר, אם המשיל משאיל את עצמו ביחד עם החפץ, בהכרח הוא כזה חבר טוב והוא מוכל על פיצויים, סברה רחוקה, ודווקא מהלך הזה מתיישב יותר בשויל מאשר בשויל מכינם או בשויל מסוחר. שויל הוא עושה טובה עם חברו, כל הנוע שלו, הוא לא מבקש תמורה בכלל. ואם הוא משאיל גם את עצמו, זה מוכיח על קירוב הדעת מופלגת. לא רק שאני מוכל להשאיל לך רכב או חמור או שור ללא כל קבלת תמירה, אני מוכל גם לעזור לך. אבל מה זה קשור לשויל מכינם? שויל מכינם, הוא עושה לי טובה ולא אני לא, או סויחר. הזכרתי לו רכב, הוא משלם תמורה מלאה. אז אם אני עזרתי לו, זה מוכיח שאני מוכן לוותר על זכויותיי. אבל בכל זאת הראשונים חיפשו איזשהו היגיון. זה דרכו של הספרונו. הרלב"ג, רבי לוי בן גרשום, שוב, אין לנו ממנו שום פרשנות הלכתית, לא על הש"ס, לא שאלות ותשובות. והוא היה דמות פרשן שנוי במחלוקת, כי ידוע, הרלב"ג בפרשס משפוטים מציע רציונל שלישי שפחות מתיישב על הלב מאשר שני הראשונים, והוא אומר, אם המשיל או המפקיד משרת את השויר או השומר, הוא כעבד שלו, ואתה לא יכול להיות עבד ואדון בבת אחד, או שאתה אדון או שאתה עבד. אם אתה אדון ואתה דורש מן השומר להתחייב כלפיך, גם לשמור, גם לפצות אותך, אז אתה אדון. אם אתה משרת אותו, אז אתה עבד. עבד כי ימלוך לא הולך ביחד, או שאתה אדון או שאתה עבד. מילים יפות, היגיון מאוד מאוד בסיסי, אבל בכל שמשפט לגמרי לא מתיישב על הלב. אם אני עוזר לפלוני עדיין לא עבד, ולעמוד על זכויותיי לקבל פיצוי, אני לא צריך להיות אדון, אני לא עבד, אני לא אדון, אבל אני בעלים של החמור או השור או הרכב או הכלי, ואני מצפה לקבל פיצוי ותמורה לפי משפט התורה. מה הסתירה יש בין העובדה שאני עזרתי לו, השארתי על עצמי, או בין הזכות שלי לקבל פיצוי? אלה שלושת הדרכים שאנחנו מוצאים בדברי רבותינו הראשונים, ואי בדידי תעליה הייתי מציע דרך רביעית. וכל הדרכים כולם אין בהם די ליישב את הדין הזה לגמרי על הלב. וצודק חבס יואר כשהוא כותב, לא הבנתי את הדין הזה, וכבר כותבים את תוספות. מי לנו גדול מהם, מבעלי התוספות, שאכן יש פה חידוש ואין לך בו אלא חידושו, אבל בכל זאת, אם יש צורך למצוא איזשהו היגיון. ריש צדק א' סיף ה' בחוש המשפט, שחנוך מביא שתי דעות. מתי שואל או שומר נכנס לחיוב שמירה ותשלומים? באיזה שלב? בואו מציע צדק ת' וגם בבבא קמא אנחנו עומדים, תקנו משיכה בשומרים. כשם שמשיכה זה קניין במקח וממכר, בדיני מתנה, משיכה רלוונטית גם בדיני גנבה וגזלה, וגם בדיני שומרים. בואו מציע צדיק ת' עמוד א', תקנו משיכה בשומרים.
מחלוקת בין הראשונים לגבי מה תקנו משיחה בשוימר. יש אומרים, כל עוד השוימר לא משך, תחף את רשותו, שני הצדדים יכולים לחזור בהם. אחרי שהוא משך, כל לא יכול לחזור בו. שיטה אחרת, כל עוד לא משך, אין אליו כל חיוב שמירה ותשלומי. שתי דעות בשולחן ערוך ריש צדיק א', לפי שיטה ראשונה שמביא השולחן ערוך, כל עוד לא משך, הוא בכלל לא מחויב בכלום. לא לשמור וגם לא באחריות. וכל חיוב השמירה תלוי בקניין, קניין משיחה או הגבעה ושאר קניינים. שיטה שנייה, השוימר חייב מרגע שהבעלים סילקו את שמירתם. במילים אחרות, מצב תיאורטי. פרוני הביא את החמור שלו לחצר שלי, ודיברנו בינינו, זה החמור, 30 יום שעו לך, 30 יום שחו לך, תנאי את השלומים, כמה אתה משלם יום, כמה אתה משלם לשעה. בעל החמור הלך הביתה, והחמור נשאר אצל השומר. הוא עדיין לא עשה משיחה. לפי שיטה הראשונה, הוא עדיין לא חייב. כל עוד לא עשה קניין, הוא לא חייב. לפי שיטה שנייה, ברגע שהבעלים הסתובבו אחורה ופנו לביתם, הם כבר סילקו את שמירתם, אותו רגע השוימר חייב בשמירה. בין כך ובין כך, שוימר חייב כאשר החפץ יוצא מרשות בעל הבית ונכנס לרשות השומר. כתבתי בריחות בספרים שלי, גם על בבא קמא, מנכסו של בבא קמא חלק ב' עדיין לא יצא לאור, כבר הרבה זמן הוא אוטוטוט, צריך ללכת לבית הדפוס. אבל הסברתי את המושג של קניין בגניבה וגזלה. בדרך כלל מקובל לחשוב שעצם המושג של קניין הוא מכשיר להקניית זכויות. אדם קונה דבר על מנת לעשות בו שימוש, על מנת להיות בעלים. אבל אנחנו מוצאים קניין שפועל כל כולו לחובת הקונה ולא לזכותו. זה בגניבה וגזלה. אין הגנב והגזלה מתחייבים אלא אם עשו קניין. לגנב וגזלה אין כל זכויות. לא הגיוני שיהיה להם זכויות. נמצא חוטא נשכר. בגניבה וגזלה הקניין הוא כל כולו לרעת הגזלן והגנב ולא לטובתם. אז איך אפשר לקרוא לזה קניין? ואני מסביר. כתבתי בריחות במחסון של התואל הפרשס בעל, וכך גם במנחת אשר ארבה ובטרה. כל הקניינים יש בהם היגיון סמלי, היגיון קנייני. כל הקניינים מבטאים מעבר. מעבר מרשותו של פרוני לרשותו של אלמוני. בדיני התורה המעבר הזה יכול להיעשות בשני פנים, בשני מצבים. באופן לגיטימי ובאופן לגמרי לא לגיטימי. במקח וממכר, בדיני מתנה, ממונו של פלוני עובר לשותו של אלמוני בהסכמת הבעלים. אם זה בנתינת מתנה או במקח וממכר. בגניבה וגזלה ממונו של פלוני עובר לשותו של אלמוני באופן לא לגיטימי, בדרך של עבירה, אבל המעבר הזה מחייב קניין. ולכן הגנב והגזלן אינם מתחייבים אלא על ידי אותם הקניינים בדיוק שהם תקפים במתנה ובמקח וממכר. כי הקניינים הם כולם אקט סמלי שמבטא, שמסבל יציאה מרשות אחד וכניסה לרשות אחרת. אם זה באופן לגיטימי או באופן לא לגיטימי. וכיועץ בדבר בדיני שוימרים. אז בשוימרים זה איזשהו מצב ביניים. זה לא באווירה כמו גנב וגזלן, אבל זה לא לגמרי לזכות הקונה,
כמו במקח וממכר ובמתנה. אבל גם בשוימרים צריך את האקט הסמלי הזה של זה יוצא מאחריות הבעלים ונכנס לאחריות השומר. אין מעבר של בעלות, אבל יש מעבר של אחריות. יש מנשונים שסבורים שהמעבר הזה דורש קניין גמור, ויש לשונים שסבורים לא צריך קניין, אבל כן צריך סילוק שמירה מצד הבעלים, ואז החפץ נכנס לאחריות השומר. זה הסבר של שמירה בבעלים. בשמירה של בעלים המעבר הזה לקוי, המעבר הזה חסר, כי באותו קטע קריטי שבו אני הייתי אמור לקבל אחריות שמירה, הוא היה שם, הוא השתתף ביחד איתי. אין כאן סילוק מוחלט של הבעלים משמירת החפץ, כי דווקא בשעה שקיבלתי על עצמי אחריות שמירה, הוא היה שם, הוא עבד בשבילי, והוא ביחד עם החפץ שלו שירת אותי. ולכן גם אם הוא עשה קניין משיכה, אבל המעבר הזה מבית לבית, מרשות לרשות, מאחריות לאחריות, לוקה בחסר. וזה ההיגיון הבסיסי של שמירה בבעלים, ולכן זה תלוי דווקא בשעת קבלת השמירה ולא בשעת עבידת החפץ. כי ההיגיון הבסיסי איננה אתה היית צריך לשמור, לא. מה שחסר כאן זה האקט הסמלי של מעבר, של סילוק הבעלים וכניסת השומר תחתיו. אם זה בדרך קניין, אם זה בלי קניין, כך אני הייתי מפרש כמה שאפשר לפרש את ההיגיון הבסיסי של הדין של שמירה בבעלים. אז יש לנו ארבע הסברים. ואני חושב שהסבר שלי הוא לא רק הסבר בדרך אגדתא או בדרך מוסרית, מופשטת, אלא המעלה בדרך שלי שהוא מבוסס על ההיגיון המשפטי של דיני שוימרים, ולא רק להיכנס לראש שלהם, התכוונתי לוותר, התכוונתי למחול, וזה הסיבה שאני אוהב דווקא את הדרך הרביעית שהסברתי. ישנם הלכות רבות שלגביהם פלפלו ראשונים אחרונים, והם תלויים לכאורה בדרכים השונות שהסברנו את הדין היסודי של שמירה בבעלים. אז באותו סיף שציטטתי, ריש צדק א' סיף ה', לשון של השולחן ערוך, יש חושב משפט לא גדול מדי בהישג יד? חושב משפט ריש צדק א', לא בירכתי, נכון? בירכתי שהכל? קוראים לך את הרבה מירה, אני יכול שהכל נהיה בדבורה. ריש צדק א', הסעיף הראשון בהלכות פיקדון. ובסעיף ה' אנחנו לומדים בשולחן ערוך. יש מי שאומר שהשומר הזה, איזה שומר? השומר הזה, ארבעת הסעיפים הראשונים בהלכות פיקדון. יש מי שאומר שהשומר הזה מיד כשקיבל עליו לשמור, או שאמר, הנח לפניי ונסתלקו הבעלים משמירה, חייב עליו. הוא אמר לבעלים, הנח לפניי. ונסתלקו הבעלים משמירה, שומר חייב עליו, אף על פי שלא משך. ויש מי שאומר שאיננו חייב עד שימשוך, ובמוקרים שהמשיכה קונה. הסמה עומד על לשון השולחן ערוך. הוא אומר לבעלים, הנח לפניי ונסתלקו הבעלים משמירתה. מה התוספת נסתלקו הבעלים משמירתה? אומר אסמה, כי אם הבעלים לא נסתלקו מהשמירה, אז השמירה בבעלים, ממילא הוא פטור. אילו לדברי אסמה, היינו אומרים לא, נסתלקו הבעלים משמירה, זה בעצם השלב המהותי, מכיוון שהבעלים נסתלקו, אז אני נכנס תחתיהם,
לא משום שמירה בבעלם, אלא משום צריך קבלת שמירה. באיזה שלב השומר באופן בלעדי נכנס לחובת השמירה? כל זמן שהבעלים נמצא כאן ואנחנו משוחחים, והוא לא פנה אחורה והלך הביתה ושיר את החפץ אצלי, אני עדיין לא קיבלתי שמירה. זה פשטות העניין. השומר אומר לבעלים, תניח פה את החפץ. הבעלים אומרים תודה רבה, נסתלקו משמירתה והולכים הביתה, אבל עצמם משום מה רוצה לומר, אם הבעלים לא נסתלקו, אז השמירה בבעלים. השח תמי על עצמה, לא ברור מה מפריע לשח. אני מתקשה בדברי עצמה, גם אם הבעלים לא נסתלקו מן השמירה, אבל הבעלים גם לא התחייבו לשמור. יש הלכה מפורשת, אם הבעלים נשארו לעקוב אחרי השומר, הם רק עומדים מן הצד והם רוצים לוודא שהשואל או הסוחר לא מתאים מסע כבדה מדי על הבהימה שלהם, זה לא נקרא שמירה בבעלים. שמירה בבעלים זה רק אשר הבעלים באופן פעיל עושים במלאכת השומר, אבל אם הבעלים נשארו רק לשמור על, על הכלי שלהם, על הבהימה שלהם, זה לא נקרא שמירה בבעלים. ולכן לא נראה לי הפירוש של עצמה, שלכן כתוב בשכנוך נסתלקו הבעלה משמירה, כי אחרת זה שמירה בבעלם, אבל משום מה, כך מפרש עצמה. השח מסתייג, הנסיבס מבין את השח, שמכיוון שהבעלים לא עבדו לטובת השומר בשעת קבלת השמירה, אלא בשעת תחילת השמירה, זה לא נקרא שמירה בבעלים. והנשיא וסבין שבנקודה הזו הוא נחלקו השח לעצמה. בשעת קריאת ההסכם, הבעלים לא עשו במלאכת השומר, אבל כאשר השומר התחיל לשמור, זה שלב ב', יש שלוש שלבים. הסכם השמירה, תחילת השמירה, שעת השבר. לפי עצמה, גם אם הבעלים לא עשו במלאכת השומר בשעת קבלת השמירה, אבל אם בשעת תחילת השמירה בפועל הבעלים היו שם, זה שמירה בבעלים, אבל הנקודה הזו חולק השח. לכאורה זה תלוי, זה תלוי בדרכים השונות. לפי עצמה מסתבר לפתור, לפי הספורנו, שאנחנו אומרים, אם הוא כל כך אוהב אותו, שהוא הסכים לעזור לו, מן הסתם זה יותר דומה למתנה, זה תלוי לכאורה, בשעה שהסכימו ביניהם, שאתה הולך להיות שומר. לא, לא תלוי בשעה תחילת השמירה בפועל. לדרך שלי הדברים מתיישבים על הלב. אור החיים הקדוש שואל שאלה מעניינת. ואור החיים זה תמיד תמהיל בין חסידות וקבלה ודרוש והלכה. זה ספר שקשה מאוד להגדיר אותו. הוא היה גדול בענקים. שואל אור החיים הקודש, למה אדם מחויב בכלל באחריות כלפי מעלה על כל שמירת המצוות? לכל איזה שמירה בבעלם. קודש ברוך הוא הפקיד נשמה ביד האדם. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, ישום עליו ושמור נפשך ומאוד, נתתי לך נשמה קדושה, תשמור עליו ותחזיר אותה בשלמותה. תשמור, לא לקלקל את הנשמה. אבל אילו מול הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. אומרים חז"ל, אדם לא יכול להתגבר על היצר בלי שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. ולכן תמיד זה שמירה בבעלים. קדוש ברוך הוא שהפקיד את הנשמה אצלנו, גם שומר עליה. הוא לא בורח, הוא לא הושאיר אותנו לבד במערכה. חז"ל אומרים, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין אנחנו יכולים להילחם ביצר. אז למה לא זה שמירה בבעלים? הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו לשמור על הנשמה, אבל הוא נשאר ביחד איתנו. אז השמירה בבעלם, שואל אור החיים הקודש. אפילו רב שמעון בן יוחאי לא חשב על הרעיון הזה, כשאומר יוכל אני לפתור את כל העולם מן הדין.
והלוואי שהקדוש ברוך הוא יקבל את הטענה הזו של אור החיים. אור החיים כותב שני תירוצים. אני חושב ששני התירוצים יש לדחות. והלוואי הייתי נשאר עם התחייה. קודם כל אומר החיים הקודש, התניה מפורשת גוברת על שמירה בבעלים, משום שתנאי מפורש תמיד גובר. ומכיוון שהקודש ברוך הוא הזהיר אותנו ואמר שאנחנו עתידים לתת את הדין, אין פטור של שמירה בבעלים. ואני אומר שזה לא נכון. למה מועילה תנאי מפורש? כי כל דובר כל תנאי שבממון קיים רק בממון. בינינו לבין הקודש ברוך הוא לא מדובר בדבר שבממון. אם זה לא דבר שבממון, זה מסנה מה שקוסה בתוירו. מסנה קוסה בתוירו, נאו בטל. ולמה באמת אפשר להתנות שהשוימה יהיה חייב, אף על פי שזה שמירה בבעלם? כי זה תנאי שבממון. אבל בינינו לבין הקודש ברוך הוא לא מדובר בממונות, ולכן אני לא חושב שהתירוץ הראשון של אור החיים נכון. תירוץ שני, אומר אור החיים, אף על פי ששמירה בבעלם פטור מדיני אדם, חייב בדיני שמיים. ובינינו לבין הקודש ברוך הוא זה הכל דיני שמיים. ואני לא יודע מאיפה הוא לקח ששמירה בבעלם חייב בדיני שמיים. מה פתאום? מה פתאום? המצאה שהוא חידש? לכל יש ראייה מפורשת, שמירה בבעלם פטור לא רק בידי אדם אלא גם בידי שמיים. שרי בדף צדק זין עומד בייז. אומר רובה, מי שרוצה לשאול דבר מחברו ולהיות פטור מאחריות אונסים, כשהוא בא לבית חברו לבקש את החמור, את השור, את הרכב, שיבקש מפלוני ויאמר לו, אני מאוד שמח, אתה מוכן לתת לי כוס מים? בא לבית, ניגש למקרר, מוזג לו כוס מים ולותן לו, זה שמירה בבעלם. כך אומר רובה, כי בשעה שקיבלתי על עצמי לשמור על החמור שלו, הוא שירת אותי, הוא הגיש לי כוס מים, זה שמירה בבעלם וזה פותר אותי. כך אומר רובה צדק זין עומד בייס. אם שמירה בבעלם ישחיו בדי שמיים, לא סביר שרובה היה נותן עצה איך אדם יכול להתחמק מדין שמיים, זה לא סביר. אם שמירה בבעלם חייב בדין הישמיים, אז רובה נותן עצה להתחמק, להתחמק ממה? ממה נפשך? אם אדם הוא צדיק וישר, אז הוא ישמח לשלם, הוא חייב בדין השמיים. אז מה זה משנה אם זה חיוב בהזדן או לא? אז מן העצה שרובה נראה שהוא פתור גם בדין השמיים. ולכן לכאורה, צודק אור החיים, קדוש ברוך הוא לא יכול לבוא אלינו בטענות, שמירה בבעלים, הלוואי. אבל כל בר דעת מבין ש... אין הדבר כן, אין הדבר כן. כתוב בבבלי בירושלמי, כל שומר שהקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מיהו, וזה זה הקדוש ברוך הוא לא מוותר. בסופו של דבר הוא מרחם וחומל וסולח, אבל אנחנו חיים בחיות. וכמו כל הקושיות האלה, קושיה יפה לחזק אותנו קצת, אבל בכל דרך שנפרש את הדין של שמירה בבעלים, או שזה תלוי בדעת המפקיד, או שזה תלוי בדעת השוימר. אבל כאשר שוימר חייב לשמור, וזה תלוי כלל בדעתו, אין תו שמירה בבעלים. וכאשר המפקיד מבהיר את כוונתו, אני לא מתכוון לוותר, וזה לא מתנה, והשוימר יודע, אין לו אופציה, וזה לא תלוי בדעתו, וכי אגב, פשוט שאין פטור של שמירה בבעלים. אז תלמידים יקרים, אל תקחו את אור החיים מדי ברצינות, לא כדאי, והקדוש ברוך הוא הפקיד בידינו נשמה כדינו שנשמור עליו, ואין מנוס, צריכים לשדר כמה שאנחנו יכולים, לשמור עליו, נתירותא מעליא, שמירה גמורה. אז עסקנו היום בסוגיה מרתקת, שמירה בבעלים. ציטטנו שלוש הסברים מדברי הראשונים, הסבר רביעי שנראה לי קצת פלפנו בהלכות, וסיימנו את השיעור היום בדברי אור החיים לגבי החובה של כל יהודי באשר הוא
לשמור על הנשמה שהקדוש ברוך הוא הפקיד בידי.